שלום, שמי דוקטור טל דקל. אני חוקרת של אומנות ותרבות חזותית, ואני מתמחה בנושאים של מגדר. אני מתמקדת בנושא של אומניות שהן מהגרות, ואני מנתחת את יצירות האומנות שלהם. הנושא הזה בשבילי הוא לא רק עניין מקצועי של מחקר אקדמי, אלא הוא גם בעל היבט אישי. כי אני עצמי אישה מהגרת, הגעתי לישראל כילדה, לא נולדתי בארץ. בפרק שלפנינו נדבר על הקשר שבין הגירה, זהות מגדרית של נשים ויצירה אומנותית. תחילה, אני אציג רקע היסטורי של התקופה שעליה נדבר, ואני אסביר קצת על סבך הזהויות בתוך חברה רב-תרבותית במדינת ישראל. ביחידות הבאות אני אביא דוגמאות של אומניות ספציפיות, ודרכן נראה איך הדברים האלה מתרגמים בפועל ביצירות אומנות. מהם הנושאים שבהם אומניות מהגרות עסוקות? איך בדיוק האומנות שלהן עוסקת בזהות יהודית וזהות נשית? באילו סגנונות אומנותיים ואמצעי מדיה הן עושות שימוש? בפרק הזה יהיו 3 יחידות שיוקדשו לאומניות יוצאות ברית המועצות לשעבר, ו3 יחידות שיוקדשו לאומניות יוצאות אתיופיה. בסרטון האחרון של הפרק, יחידת הסיכום, נחזור על הדברים העיקריים שבהם עסקנו במשך כל הפרק, ונסכם את הכל בכמה תובנות. התקופה שבה מתמקד הפרק שלנו החלה בשנות ה-90 של המאה ה-20. היא נקראת לפעמים עידן הטרנס-לאומיות, והאירוע הסימבולי המרכזי שמסמן אותו הוא התמוטטות חומת ברלין ושינויי גבולות של מדינות לאום. אחד הדברים שמאפיינים את התקופה הזאת הוא שינויים עמוקים במקומות רבים ברחבי העולם, בעקבות תנועות הגירה המוניות של בני אדם ממדינה למדינה. ההגירה העולמית נמצאת על סדר היום הציבורי והפוליטי ברוב מדינות העולם, והיא זוכה לנראות גבוהה. בני אדם מהגרים מסיבות מגוונות. יש מי שבוחרים לעבור ולחיות במדינה החדשה מתוך תקווה לחיים טובים יותר. יש מי שנאלצים ונאלצות לברוח, להפך לפליטים פוליטיים. ויש גם כמויות עצומות של מהגרי ומהגרות עבודה שמגיעים לארץ אחרת למטרות פרנסה, לרוב לתקופה מוגבלת בזמן ומתוך כוונה לחזור לארץ המוצא. אז, האם יש הבדל בין טרנס-לאומיות לגלובליזציה? האם יש לשני המונחים האלה אותה המשמעות? ואיך שניהם קשורים לאומניות היהודיות שפועלות בישראל? בואו נגדיר בקצרה את המונחים האלה, גלובליזציה וטרנס-לאומיות. גלובליזציה היא מונח שמכוון למגמת ההתרחבות, ההאצה וההעמקה של הקשרים התרבותיים והכלכליים בין מדינות שונות, וגם בין חברות ליחידים, באופן שיוצר שילוב של תרבויות ותנועות פוליטיות מכל העולם. המגמה הזאת יוצרת גם מעין האחדה בין תרבויות שונות. בדרך כלל נוכל להבחין באימוץ של תרבות מערבית, למשל הנטייה לאמריקניזציה. המונח טרנס-לאומיות, בניגוד לגלובליזציה, לא עוסק רק במבט העל שמנסה לאתר את המגמות הרחבות של שינוי תרבותי ופוליטי, אלא הוא גם מוסיף את נקודת המפגש של חוויית ההגירה האישית לחשיבה על אודות התנועה העולמית הכללית של מהגרות ומהגרים. כלומר, המונח טרנס-לאומיות מבקש לראות את הסובייקט, את רמת הפרט. הוא בודק את אופני השימור של זהויות לאומיות שונות ובו זמניות, שבהם מחזיקים מהגרים ומהגרות. הנה דוגמה. אישה או גבר, טורקים, שיגרו לגרמניה, יעדיפו פעמים רבות להזדהות כטורקים גרמנים. כלומר, להמשיך ולהחזיק בשתי הזהויות הלאומיות שלהם. לא לוותר, לא למחוק את זהותם הקודמת. במילים אחרות, טרנס-לאומיות מבטא את הסימולטניות של זהויות לאומיות. וכאן אנחנו מתחברים בחזרה לנושא העיקרי שלנו, הגירה בישראל. ההגירה, שמתרחשת כאמור בעולם כולו, מקבלת מימד ייחודי בהיבט המקומי שלנו. מדינת ישראל נוסדה והוגדרה מראש בית לאומי לעם היהודי. אל סוגי ההגירה שמתקיימים ברחבי העולם ושנובעים ממגוון של סיבות, מצטרפת בישראל העלייה. זוהי תופעה ייחודית של מדינת הלאום היהודית בעת החדשה, אני אסביר אותה באופן מפורט יותר ביחידות הבאות. העלייה
נתפסת כחלק מהאתוס הציוני ומושפעת מהרעיון ושבו בנים אל גבולם ומהפרדיגמה של קיבוץ גלויות. האופי של ישראל עוצב כמדינת הגירה בעלת צביון אתני דתי מובהק, משום שחוקי ההגירה וההתאזרחות שנוסחו בנושא הזה מיועדים ליהודים ויהודיות. העיקרון הזה, שהוא מרכיב חשוב בזהות יהודית של המדינה, מייצר סבך בירוקרטי, דתי, פוליטי של הגדרות זהות עבור מי שחיים כאן, במדינה. זהו מצב מורכב שבלט במיוחד בהגירה מאתיופיה ובהגירה מברית המועצות לשעבר, כי יהדותם של רבים מהמהגרים האלה הוטלה בספק, ועקב זאת גם התערערה האפשרות לקליטה טובה ומלאה שלהם בחברה היהודית בישראל. האירועים שמסמנים את עידן הטרנס-לאומיות השפיעו באופן ישיר ואישי על האמניות שאני אדבר עליהן בפרק הזה. האמניות המהגרות שהגיעו לישראל גם מברית המועצות לשעבר וגם מאתיופיה הושפעו מהשינויים הגיאופוליטיים של עידן הטרנס-לאומיות שאפשרו או חייבו מעבר אוכלוסיות. אבל הן גם הושפעו מנושאים שקשורים לעלייה ולזהות הדתית היהודית שעליה מתבסס ההיגיון של הקמת מדינת ישראל בעת החדשה ושעת קיומה היא מתחזקת במשך השנים. לסיכום, במבוא הקצר הזה המשמש שער לנושא של הפרק כולו, הצגנו את הנושא. אנחנו נדבר על אומניות מהגרות שיוצרות עבודות אומנות שעוסקות בזהות הדתית והמגדרית שלהם. אני אתייחס ליצירות שנעשו בשני העשורים האחרונים, כלומר יצירות מהמאה ה-21. מדובר בעבודות של אומניות צעירות שהגיעו לישראל כילדות או נערות. הן זוכרות את המדינה הקודמת שלהן. הן היו אזרחיות בברית המועצות לשעבר או באתיופיה, ובהגיען לישראל הן מאמצות זהות לאומית נוספת כשהן נהפכות לאזרחיות של מדינת ישראל. נשים כאלה מאופיינות במונח הסוציולוגי דור 1.5, כלומר הן לא דור ראשון שהגיע בוגר לגמרי והן לא דור שני שנולד במדינה החדשה ולא הכיר את מדינת המקור. הן ממוקמות באמצע, דור 1.5. הן מקיימות זהות טרנס-לאומית שמשמרת שתי זהויות לאומיות בו זמנית. ערבוב הזהויות הזה מצטרף לתהליך ההכרחי של גיבוש הזהות המגדרית שלהן, מעבר מהיותן ילדות להיותן נשים, וגם אותו הן נאלצו לבצע מיד אחרי שהגיעו לארץ. תהליך שינוי הזהויות הושפע גם מיחס החברה שסביבן לזהות הדתית שלהן. במדינת המקור שלהן הן היו חריגות ויותר מדי יהודיות, ובמדינת הקליטה, ישראל, הן חריגות ולא מספיק יהודיות. על כל זאת ועוד אנחנו נדבר בפרקי שיעור מספר 7, אז בואו נתחיל.